מכבי היא קופת חולים, היא מערכת בריאות. ולב ליבה זה נושא הבריאות. עכשיו, השירות האדמיניסטרטיבי בעצם צריך לתמוך בשירות הרפואי. ולכן מאוד חשוב שהוא יהיה שירות יעיל, מקיף, כזה שאדם לא ילך לאיבוד בנבחי הבירוקרטיה. ולכן ככל שנציג השירות יודע יותר פרטים, הוא יותר מועצם, הוא נותן שירות טוב יותר. הדגש במערכת איכותית הוא זמן התגובה שבו אתה מטפל בפונה. והיעדים שהצבנו לעצמנו הם יעדי זמן הכי קצר. כמובן שהבחירה הייתה על מייקרוסופט, מכיוון שמכבי בחרה כאסטרטגיה לעבוד עם מוצרי מייקרוסופט. מכבי שירותי בריאות מצטרפת היום לארגונים גדולים ומובילים בעולם שבחרו ליישם את החזון והאסטרטגיה שלהם בעזרת מייקרוסופט CRM. מדובר במוצר בשל וגמיש. הוא גמיש גם ללקוח וגם לנו כמפתחים. יש בו את הכוח לאפשר לנו לבטא את מלוא המורכבות של עבודה של ארגון שירותי בריאות גדול כמו מכבי, במערכת שלמעשה עובדת בדיוק כמו הארגון. מהיום שנתנו אור ירוק לחברת עירון לעבוד על המערכת, תוך 4 חודשים העמידו מערכת שהיא מקושרת לכל סביבת העבודה של מכבי, ומייצרת עמדת עבודה לנציג השירות ולמתאמת השירות הרפואי. ואנחנו רוצים בעצם להגיד שאנחנו הולכים על שירות יוזם ולא שירות מגיב. זה אומר שכשמבוטח מרים טלפון לכל נקודת שירות, אנחנו נעשה יותר ממה ששואלים אותנו. סביבת העבודה של מתאמות השירות הרפואי היא סביבה שניגשת גם למערכת הלגאסי של מכבי, גם לסביבת המייקרוסופט ומערכות אחרות. המידע שמונח בפני מי שנותן לך את השירות הוא אותו מידע. הכל בעצם מתחבר לממשק אחד. התשתית הטכנולוגית החזקה של דיינמיק CRM מאפשרת לנו לחבר לתוכו מגוון רחב של עשרות מערכות לגאסי, מערכות תפעוליות במכבי, שמזרימות באופן שוטף מידע על כל פעולה שנעשית מול המבוטח. אף פעם לא ראינו את התמונה הכוללת. הערך המוסף שיש למערכת הזו עבור המנהלים היא יכולת לדעת מה חסר לנו, מה מעניין את המבוטחים שלנו, מה הצרכים שלהם. בעצם איזשהו ראי של השירות שאנחנו נותנים ויכולת לשפר את אותם נקודות חולשה שאנחנו מאתרים. כפי שידוע בקול סנטרס, האורך חיים של העובד במקום עבודה הוא משהו בסדר גודל שבין 2-3 שנים. ומאחר וידענו שתהיה תחלופה גדולה מאוד בקול סנטרים, בחרנו במערכת מייקרוסופט, מכיוון שמערכת מייקרוסופט היא לממשקים שלה ולסטנדרטים שלה, היא מערכת מוכרת גם לעובדים מזדמנים, והיכולת שלהם גם לקלוט מהר, גם להטמיע מהר את המערכות של מכבי ולהתחבר אליהן, הייתה קצרה וזה היה חשוב לנו. הפרויקט קם בזמן קצר מאוד, ההצלחה שלו תמונה בשילוב של מכבי, בתור הלקוח, עירון כמטמיע, ומייקרוסופט סרוויסס שנותנת את הידע וההנחיה. אנחנו כמייקרוסופט רואים הפרויקט הזה כפרויקט אסטרטגי לארגון, לשלב בו מייקרוסופט MCS, לשלב בו מעורבות מאוד גבוהה של הגורמים הבכירים במייקרוסופט, ולהיות אחראים להצלחת הפרויקט. הכלי הזה משלים את תפיסת השירות של מכבי.